שירי שירי, זה אבא מדבר, מזל טוב, היום לפני 32 שנה בשעה שלוש פנות בוקר, אמא שלך אומרת לי פאקי שמה בתוך הבית עם פיצוץ ואת רצית לצאת החוצה, לקחנו אותך למיון, השפיזו אותה ואמרו לה, יש לה לה כוסרי כשאת נולדת בקיסרי, אמרתי לה, מה כוסרי? מה אתה לא יודע? אמא שלך לא סיפרה לי כרגיל אחר כך חזרתי הביתה לשמור את הילדים אשווליד שמרף, כשהגעתי תקבל טלפון בשעה שבע, יש לך בת, אל תצעוק, יש לי בת, קשרתי לכולם, בת, בת. ומזל טוב, אני מאחל לך שנה הבאה יהיה לך איזה חרצ'וקה קטנה ונשמור לך אותה. ביי מאבא להתראות, יום הולדת שמח.